חדשה אחרונה, אוניות איראניות נשלחות לכיוון ארצות הברית כדי להפגין נוכחות שם. במקביל לנוכחות שאמריקה מבינה מול הפרסים. יש כאן כמה מחשבות שאנחנו צריכים לחשוב על זה. דבר ראשון, חז"ל אמרו, ראית מלכויות מתגרות זו בזו ספר לו. כל התגרות בין מלכויות, פרס זה מלכות די חשובה, אמנם נגד אמריקה זה לא נחשב ככלום, אבל בכל זאת היא גם כן, זה כוח צבאי די חזק, מתגרות בארצות הברית. אז זה יש עניין כאן לחכות למשיח. אנחנו יודעים, אנחנו בערב שמיטה, ערב שמיטה חז"ל אומרים קולות. יש קולות, קולות, כל מיני קולות של מלחמות, יכול להיות שזה גם בכלל קולות. קולות. בשמיטה יכול להיות שתהיינה מלחמות, ואז בשמיני בן דוד בא. אמנם אנחנו צריכים לחכות בכל פעם, לחכה לנו בכל יום שיבוא, וזה לאו דווקא בתאריכים מסוימים, אבל בכל זאת חז"ל נותנים לנו ציונים וסימנים למלכויות שמתגרות זו בזו. זה דבר ראשון. דבר שני, יש כאן אולי משהו שכדאי שנשים לב אליו. יעקב קיבל ברכות מיצחק, ואחרי זה גם קיבל עשיו ברכות. מדוע? עשיו היה אמור לקבל את הברכות של יעקב מקודם. יצחק רצה לתת את הברכות, מדוע? כי הוא אמר שאני אתן לו ברכות כדי לעזור ליעקב. ממילא זה יהיה תיקון לעשיו, שהוא עוזר ליעקב, וגם יקל על יעקב, לא יצטרך לעסוק בענייני העולם הזה כל כך הרבה. כמו שיש יששכר וזבולון, רבקה הייתה נגד. רבקה אמרה להפך, שצריך לתת את הברכה ליעקב, כי עשיו ייקח את הכל לעצמו, לא ייתן שום דבר ליעקב. הוויכוח הזה לא הוכרע. כל אחד ראה ברוח הקודש דבר אחר. רבקה ראתה את אירופה, רבקה בלי ה' זה גימטריה אירופה, יצחק ראה ברוח הקודש את ארצות הברית. ראשי תיבות של ארצות הברית זה בדיוק גימטריה יצחק. ואמר החפץ חיים שארצות הברית היא מלכות של חסד, לכן לא תהיה מלחמה על אדמתה, כי היא עזרה תמיד ליהודים. היא גם הייתה מלכות חסד כלפי אומות אחרות, בניגוד מוחלט לסדום, שסדום לא עזרה לאף אחד, לא, זה עוון סדום החותך, ויד עני ואביון לא יחזיקה. ארצות הברית תמכה גם בעם ישראל וגם בעמים אחרים, זה דבר גדול. אבל עכשיו שלוחצים עלינו ומאיימים בחרם, זה יכול להיות שזה מתחיל להיות הסיומה של ארצות הברית. זה מרביע על חולשה. שאיראן מתגרה בארצות הברית ולא חוששת, מביע כאן על חולשתה של ארצות הברית. ויכול להיות שזה באמת סיומה של המלכות החסד של ארצות הברית, שהייתה שוטר העולם, הייתה האימפריה הגדולה של ההיסטוריה האחרונה. אולי זה עצם הדבר שאיראן יכולה להתגרות בה, וארצות הברית, נראה את התגובה שלה, אם היא תהיה תגובה צוננת או אפילו בלי תגובה, הרי זה מראה על חולשה. יכול להיות שזה מה שכאן מקובל. הייתה חוזת עתידות, שאני לא יכול להתחשב בחוזת עתידות כלל וכלל לא, אבל בכל זאת זה דבר מעניין מוזר מאוד, מה שהיא אמרה לפני שנים, שהנשיא האחרון של ארצות הברית יהיה שחור, כושי. אובמה באמת, יכול להיות שהוא מסמל את הסוף של העוצמה האמריקאית שהיא הייתה בעולם. אמריקה בשתי מלחמות התחזקה, מלחמת העולם הראשונה ומלחמת העולם השנייה. מדוע? מלחמת העולם הראשונה היא עזרה לעולם להינצל מהגרמנים גם כן, ואחר כך מלחמת העולם השנייה שוב פעם. היא עזרה לעולם להינצל, ולכן הקדוש ברוך הוא נתן לה גם את היכולות ואת הכוח, אבל כנראה צריך לעשות את החשבון. הם במלחמת העולם השנייה ביקשו מהם להחציץ את המחנות ההשמדה, את אושוויץ, הם לא עשו ככה. ומכיוון שלא עשו, אולי צריך לעשות איתם חשבון על מה שקרה בזה שהם לא עזרו ליהודים. הם סגרו את שערי ארצות הברית, לא נתנו ליהודים להיכנס בתקופה קריטית ביותר שהיו צריכים לברוח מאירופה. אמנם בתחילה, שנים קודמות, יהודי רוסיה היגרו לארצות הברית בהמוניהם, וזה יסד את הקהילה היהודית החזקה הגדולה שמה. שפתחו את השערים, וזה היה סמל
פסל החירות שעמד בניו יורק בנמל, ציין ליהודים שהם באמת מגיעים לארץ שנותנת להם חופש ושוויון כמו שבאמת ארצות הברית עשתה. אבל בתקופה קשה שלא נתנו ליהודים להיכנס, זה היה חלק מן התוצאה של השואה, שהיהודים נשארו באירופה והושמדו. אולי בשביל זה הקדוש ברוך הוא עושה אותם עכשיו את החשבון. אינני יודע מה הכוונה של הדברים, מוקדם מאוד, אבל כיוון שהשנה היא שנה שישית, ומתגרים זה בזה, אז אולי זה חלק מן הקולות שחז"ל אמרו, אם יהיו קולות כאלה, נצטרך יותר לחכות למשיח. ואנחנו הרי אומרים, בכל יום אחכה לו שיבוא, אף על פי שיתממש, בכל יום אחכה לו שיבוא. הרבה סימנים יש שאנחנו נמצאים באחרית הימים. זה אחד הסימנים שמצטרף לכל הסימנים שהיו עד עכשיו. ואם כך, חובה עלינו, כמו שבאמת הביאו לי כאן הוראה של הרב חיים קניבסקי, שהוא אמר שצריכים לחכות כעת למשיח. הוא אמר את זה לפני הידיעה שהאוניות הפרסיות מתכוונות להגיע מול חופי ארצות הברית. הוא אמר שאנחנו מאוד מאוד קרובים למות המשיח, לבואו, ולכן אנחנו צריכים להתכונן להיות ראויים לכך. כי ברגע שהוא יגיע, כבר התשובה שתיעשה אחר כך תהיה סוג אחר של תשובה, הרבה יותר נחותה, הרבה יותר ירודה. כי היום יש את כל מלוא היצרה, מלוא ההפרעות, מלוא הקשיים. התשובה שנעשה עכשיו זו תשובה אמיתית. התשובה אחרי מות המשיח זו תשובה מסוג אחר. כמו שחז"ל אומרים, טרם יבואו ימי הרעה אלה ימות המשיח, שאין בהם שכר ועונש, וימות המשיח היא עולם אחר לגמרי. ולכן, כשאני שאלו את החפץ חיים, אז למה נתפלל לימות המשיח? הוא אומר, אנחנו מתפללים לימות המשיח בגלל שכבוד שמיים מתרבה בעולם. באמת בעניין האישי של האדם, יותר קל היום להרוויח מבחינה רוחנית, יותר טוב לנצל את זה. בואו ננצל את הרגעים האחרונים של ההיסטוריה, לפני שהגיע המשיח, ואז באמת יהיה עולם אחר. היום זה אנחנו עדיין בעיצומו של תהליך של העולם הזה, של תיקון וצורך לעשות תשובה. עלינו לנצל את זה. וגם האוניות הפרסיות, כמו שכתוב גם כן, על גוג ומגוג, שפרס יהיה חלק מגוג ומגוג, זה יהיה כנראה מול עם ישראל ומול העולם, מול ארצות הברית. זה אולי מזכיר לנו את מה שהמלבי אומר. המלבי אומר שהנוצרים והמוסלמים יילחמו זה בזה, זה יהיה גם חלק מגוג ומגוג. אולי זה יעביר את הכיוון מכאן לארצות הברית, והשם ייתן שזה באמת, אנחנו נזכה לראות מהצד, לעמוד מהצד ולעמוד ולראות את הנוכחיות המתגרות זו בזו, ולא איתנו. אבל אנחנו צריכים לראות שכאן קרובים מאוד ימי אחרית הימים, צריך לנצל את זה, לעשות תשובה ולצפות באמת לגאולה שלמה.